יובל, בפיק אנד רול, אסור לך לעשות הצעד קדימה. שמור על המיקום שלך, כמו עכשיו. הרגל שמאל הזו שזזה קדימה הורגת אותנו. שמור על המיקום, שלח יד ולך אחורה. שוב פעם, שמגיע פיק אנד רול, אתה צריך להגיע למקום הכי גבוה, בטח אם הוא קליעה. אבל אסור לך לעבור את הקו הזה, מקסימום ליד שלך מותר. אבל את הקו הזה אתה לא יכול לעבור, והצעד הזה קדימה חושף אותנו. שוב דוגמה דומה, זו לא אשמתך פה, זו הגנה נוראית של אורי חי. אבל יש לך את הקו הגנה הזה שאתה לא יכול לעבור. once עברת אותן, או את הקו הזה, אנחנו נחשפים. אסור לך, זה לא, זה אורי חי בהגנה נוראית, אבל אסור לך לעשות את האקסטרה סטפ הזה, אלא אם כן מישהו אמר לך חילוף, וזה סיפור אחר. פה הגנה הרבה יותר טובה, זה בעיקר מתחיל, כי אתה מתחיל גבוה, אתה קרוב לסלמן, אתה מתחיל מאוד גבוה, להבדיל מהפוזיישנים האחרונים, ואתה לא עובר את הקו הזה. הייתי רוצה תנועה יותר חדה לאחור, פחות מעגלית, אבל זה מאפשר לנו לך להיות קרוב יותר, למסירה יותר קשה. עוד דוגמה טובה מבחינת עבודת רגליים, פה אתה מתחיל רחוק מאוד, בטח על מישהו עם כליה, אז אתה רוצה יותר קרוב, אבל תראה שמפה אתה רק נסוג ואתה לא קופץ קדימה, זה מאפשר לך לעשות בוקס-אאוט, זריקה קשה, אז זו הגנה טובה מבחינת, אתה מתחיל טיפה יותר גבוה.